שלום וברוכים הבאים לתוכנית נוספת בסדרה אישים בחגים של וידאו טיפ, ערוץ הטלוויזיה הפרטי שלך. אני גבי ינון, המכונה מיסטר וויס לפי האתר שלי, והיום התוכנית מוקדשת לנושא חשוב ביותר בתולדות עם ישראל ומדינת ישראל, יום ירושלים. בהמשך התוכנית גם נגלה איך יום ירושלים קשור לעסק שלכם. תישארו איתנו. תודה שנשארתם איתנו. כפי שהזכרתי קודם, תוכניתנו היום מוקדשת ליום ירושלים. לכן אנחנו מארחים את אלי כהן, מיסטר מדיה. התוכנית היום היא בסימן מיסטרים, כמו שפרסמתם. אלי, שלום לך. שלום, שלום גבי. אלי, אתה חוקר את ירושלים? לא. אז מה, אתה מתעד את ירושלים? לא. אז מה הקשר שלך ליום ירושלים? אז חוץ מהעובדה שאני בעד ירושלים השלמה, אז הקשר שלי לירושלים הוא מדיה. אלי, אתה מתחיל לבלבל אותי לגמרי. מדיה, ירושלים, אתה מוכן להסביר את עצמך בבקשה? כן, בשמחה רבה. גבי וצופים יקרים, מה שאני עומד להדגים כאן זה איך אפשר להעביר ערך, והייתי אומר אפילו ערך עצום, ואנחנו נראה את זה בהמשך, וגם לרגש, ואתה יודע מה, הייתי אומר אפילו להשאיר מורשת על גבי מדיה. שאל אותי, נשמע מאוד יומרני, מה זו המדיה הזו שאתה מדבר? דבר לא סינית, עברית אפשר? בשמחה רבה גבי, בשמחה. ובכן, במקרה הזה הספציפי, אני מתכוון למדיה מוקלטת, כלומר להקלטה. אני, לשם כך, אני הבאתי כאן לאולפן מכשיר הקלטה שהוא בערך בן גילי, ואתה יודע מה, אולי אפילו קצת יותר ממני, ואת סרט ההקלטה הזה ששמתי עליו, הוא עדיין נשמע מצוין, למרות שגם הוא בן גילי, האמת שנה פחות, ועדיין נשמע מצוין. אתה יודע מה, לא יאומן, אתה יודע, זה מחזיר אותי אחורה הרבה מאוד שנים. כי מכשיר כזה, או דומה לו, היה אצלנו באולפנים ברשות השידור בירושלים ובתל אביב, ואת כל התוכניות המוקלטות עשינו על המכשיר הזה. היום בכלל אי אפשר לחשוב איך אפשר לעבוד עם מכשיר כזה, כאשר הכל דיגיטלי והכל הרבה יותר פשוט, קל, גם במשקל, אמת. וכו'. 40 שנה ברדיו בטלוויזיה, חלק גדול מהם היה המכשיר הזה. אוקיי, אלי, אז מה אנחנו נשמע בהקלטה הישישה הזאת, אם אפשר להגיד? אתה יודע מה העתיקה יותר טוב, סליחה על הכינוי. תודה, אני לוקח את זה בתור מחמאה. גבי, בהקלטה ההיסטורית הזו, כאן במכשיר, מה שאנחנו עומדים לשמוע זה קטעים קצרים מתוך הקלטה ארוכה שנשתמרה אצלי, שהוקלטה בזמן מלחמת ששת הימים, בזמן כניסת כוחותינו לירושלים דרך שער האריות בשנת 1967. יוני 1967. אמת. רק נזכיר שישראל נלחמה בכל החזיתות, נגד הירדנים, נגד הסורים, נגד המצרים. אני באותו זמן עוד לא הייתי ברדיו, הייתי עוד חייל סדיר, אבל האמת אני כולי נרגש, אפילו זוכר השידורים הללו שעוד שמענו ככה בין קבוצת פקודות אחת לשנייה שם בדרום בסיני. מה, בוא נשמע משהו. אוקיי, הקטע הראשון, בבקשה. גם ברעום התותחים לא יחדל רצוננו בשלום. אין אנו שואפים אלא להרחיק מגבולותינו כל איום של חבלנות וכל סכנה של תוקפנות, להבטיח ביטחוננו ומלוא זכויותינו. לוי אשכול. אנו חוזרים ומכריזים, לא נתקוף שום מדינה כל עוד לא פתחה היא במלחמה נגדנו. אך כל התוקף אותנו יתקל במלוא יכולתנו להתגונן ולהביס כוחתיו. ומי ששמענו עכשיו היה ראש הממשלה של אותם ימים, לוי אשכול. אמת גבי, זה היה ראש הממשלה, לוי אשכול, זכרו לברכה. אני מעולם לא ראיתי אותו, הייתי אז זעתות בין שנה פחות או יותר, וכל מה שיש לי ממנו בעצם
זה סרט ההקלטה הזה. כן. יש עוד קטע שרצית להשמיע. בתוך הימים האלה, הקלטה נדירה אגב. כן. בואו אנחנו נשמע עכשיו, הצטרפו אלינו, אנחנו נשמע עכשיו גם עוד קטע, גם מאדם שכבר איננו איתנו, בנסיבות מאוד טרגיות. בואו נשמע אותו. כוחותינו הנחיתו התקפת נגד, לאחר שכוחות ירדן תפסו את שטח ארמון הנציב ומושב מפקדת האום בירושלים, נכבש אזור זה על ידינו. כן כבשו כוחותינו את צור בחר שבדרום ירושלים ואת מוצבי הרדאר ושחזיז שמצפון למעלה החמישה. כוחות אחרים חדרו מצפון, כבשו מספר כפרים והם סוגרים על ג'נין. במשך היום היכה חיל האוויר הישראלי מכה ניצחת את חילות האוויר של מצרים, ירדן וסוריה בהשיגו עליונות אווירית במרחב כולו. ניצחונו של חיל האוויר הישראלי בקרבות היום הוא הישג ללא תקדים, ואבקש מפקד חיל האוויר למסור פרטים על המערכה האווירית. כן, זהו יצחק רבין, זיכרונו לברכה, שאגב באותם ימים היה הרמטכ"ל. רב אלוף יצחק רבין. נכון, היה הרמטכ"ל בזמן שאני הייתי בצבא, זה היה ערב מלחמת ששת הימים ובמלחמה עצמה. אני עוד זוכר שהיינו בתור גדוד בצפון, לפני שהורידו אותנו לדרום, ויום אחד הוא הגיע אלינו ודיבר בפני הגדוד, וסיפר שיש מתיחות ושיש הערכות ויש מחשבות וכו'. התקופה ממש מרגשת, ביקשת לזכר בזה היום. יש עוד קטעים? אכן, יש לי כאן עוד קטע מפתיע, גם של אדם שכבר איננו איתנו לצערי, ו... גם הוא היה אחד מהמצביעים הגדולים של, של צה"ל. נשמע. 40 בית, כאן 40, נוע במהירות והשמד כל מה שניתן בציר, עבור. כאן 40 בית, רות הישר לו. כן, כמובן זה הכל שאי אפשר לפספס בו, זה הכל של אריק שרון, שמוכר יותר גם כמובן. הפך להיות ראש ממשלתנו. אם אני למדתי נכון, הוא היה אז אלוף באותה תקופה, נכון? אלוף אריק שרון. אני לא רוצה לחתום על זה, אבל יכול להיות. במלחמת יום הכיפורים, 6 שנים אחר כך, הוא היה אלוף, אז אני לא זוכר. לפי ההקלטה ששמענו, הוא ודאי היה אחד מהמפקדים, כי הוא שמענו את הפקודה שהוא נתן. אוקיי, עכשיו, מה, אתה הולך ומרגש אותי יותר ויותר. קודם כל, ההקלטות הנדירות האלה, כן? נדמה לי שיש לך עוד קטע אחד לסיום. אמת, okay. אמת. לסיום, מה שאנחנו נשמע כאן זה קטע שכשעברתי על ההקלטה הזו, אני לא אסתיר שזה עשה לי אור ברווז וצמרמורת, והתרגשתי, אני אומר לך בכנות, התרגשתי כמעט עד דמעות. מה שאנחנו נשמע עכשיו, גבי, זה את הרגעים שצהל נכנס לשער העריות בירושלים, את התיאור המדהים, אנחנו עוברים בשער העריות וכו', תכף נשמע את זה, ואת הרב גורן מברך מנחם ציון ובוני ירושלים במבטא האשכנזי הכבד שלו, ואת תקיעות שופר בכותל המערבי מיד אחרי שחרור ירושלים. בוא נשמע את זה. החפ"ק שלנו על זחל פרץ את השער ועלינו ראשונים ובהתלהבות עצומה ישר הנה אל הרחבה, ועכשיו כל העיר העתיקה בידינו ואנחנו מאוד מאוד מאושרים. אבל זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. ברוך אתה אדוני, מנחם ציון ובונה ירושלים. אמן.
יפה מאוד, אור ברווז אמרת, הדבקת אותי כמובן כמה בזה. כן. שמענו כאן מדיה מוקלטת מרגשת מאוד, ואנחנו מבינים שהקשר שלך הוא שאתה עוסק ומלמד איך להשתמש במדיה הזו, אבל בכל זאת, לפני שנסיים, יש לך איזשהו קשר ישיר באמת לכל הקטעים וכל התקופה הזאת שעליה שמענו עכשיו ונזכרנו בה? אתה נזכרת בה, אני אז הייתי, כמו שאמרתי, הייתי אז בן שנה בערך. כן, גבי. מלבד המדיה, שכמו שאמרת שאני מלמד איך באמת להשתמש במדיה, יש לי קשר ישיר לכל התקופה הזו של ירושלים ולשחרור ירושלים עצמו. תרשה לי רגע. אמרו. תודה. לרוויה. והקשר זה אבא שלי. אבא שלי זכרו לברכה. בזמן שחרור ירושלים, אבי זכרו לברכה היה בירושלים עצמה. הוא נהג ברכב טרנזיט. עכשיו, מאחורי הכיסא היה לו את התיק האישי עם המגבת, אתה יודע, כלי גילוח, צחצוח, מכונת גילוח. הוא היה חייל, כן? כן, הוא היה אז ב... הוא החזיק את מה שקראנו לזה, את הפקל שלו מאחורי הכיסא. אמת, אמת. הוא סיפר לי שהטרנזיט חטפה צרור ישיר בדיוק מאחורי הכיסא. ואחר כך כשהוא יצא שם מהאזור הזה והוא בדק, מתברר שהצרור נכנס לתוך התיק, בתיק היה את המגבת מקופלת, מכונת גילוח שהתפוררה לרסיסים, כל הכלים נשארו בתוך התיק, בתוך המגבת, ואף לא קליע אחד לא יצא את התיק ולא חדר את הכיסא. אתה יודע מה קוראים לזה? נס. אמת. זה נס. אמת. במשך שנים ההורים שלי שמרו את המגבת המחוררת הזו, את המסננת הזו בבית, סבא שלי זכרו לברכה כמובן מיד הלך ובירך ברכת הגומל, וזה פעם ראשונה שאני מספר את זה בשידור בעצם, שאני מקליט, מצלם, מספר את הסיפור הזה. סיפור מרגש. אוקיי, אלי, בואו נסכם את השידור הזה בעצם, מה המסר לצופים שלנו? מה המסר לצופים? ובכן גבי וצופים יקרים, הכוח העצום של המדיה המוקלטת, והיום גם בקלות רבה המדיה המצולמת, ואפילו הייתי אומר גם המדיה המשודרת, מכיוון שאני עשיתי לאחרונה ניסיונות לביצוע שידור חי, ממש תוכנית רדיו, ישר מהסמארטפון, כולל המוזיקה, ממש מהסמארטפון, לשדר ישר לאתר האינטרנט שלכם. אז היום הקלות היא ממש, הייתי אומר אפילו בלתי נתפסת, זה עוזר לכם ממש להטביע ביטויים, זאת ערכים. מה זה להטביע ביטויים? מה זה להטביע ביטויים? שאלה מצוינת. אם אני מבין אותך נכון, אתה כאילו נזכר בכמה ביטויים, כן, שהפכו כבר לחלק מהג'רגון שלנו, מהשפה המדוברת. בדיוק, זו הכוונה להטביע. אם אני נזכר במישהו שהוא באמת היה קולגה שלי, חיים יבין, 1977, מהפך, גבירותיי ורבותיי, מהפך. הוא הטביע בדיוק את המושג הזה, מהפך, ומאז בכל בחירות מזכירים את המילה הזו. או יורם ארבל, למשל, בספורט. כן. ככה לא בונים חומה. באחד ממשחקי הכדורגל, והדבר הזה הפך לביטוי שגור. נכון, דוגמה מצוינת. או רפי גינת, שהטביע את הביטוי. קומבינה, כן. קומבינה. כן, קומבינה בתחינה, קומבינה בחומוס, לא יש זקן כמו לך, לי אין זקן. כן, נכון, ועוד אומר את זה בטונציה הדרמטית שלו עם הסטג אדם על השולחן. ואם נעוף רחוק יותר, האדם הראשון שהגיע לירח היה ניל ארמסטרונג. נכון. הוא הראשון שהניח את כף רגלו על הירח. נכון. אגב, טוב. סיפור מרגש בפני עצמו כמובן. כן, והוא הטביע שם משפט... אז הוא הטביע את המשפט הידוע, one small step for man, one giant leap for mankind. זאת אומרת, צעד קטן לאדם וצעד עצום או ענק, איך אומרים leap בעברית, לאנושות. זאת אומרת, מה שאתה בעצם אומר זה שכל אחד היום, עם האפשרויות של היום, עם הטכנולוגיה של היום, יכול לקדם את העניינים שלו, אם זה עסק או כל עניין אחר, באמצעות הדברים האלה בקלות יחסית גדולה.
אתה הזכרת כאן אנשי תקשורת מובהקים שהיה להם איזשהו ביטוי שנשאר חרוט, זה גאון והאסטרונאוט כמובן ניל ארמסטרונג, אבל השאלה היא איך בעל עסק, כן, שרואה אותנו עכשיו, יכול גם הוא לעשות את אותו הדבר, לעצמו. תודה על השאלה גבי, זו שאלה באמת מצוינת. העניין הוא שכל אחד, תרשה לי להסתכל על הצופים, כל אחד יכול להטביע ביטוי. אני למשל, כשפוגשים אותי ברחוב, קוראים לי אלי כהן וידאוטיפ. או הכינוי החדש שלי, אלי כהן מיסטר מדיה. דומה לכינוי שלך. זה מיסטר וויס. בדיוק ככה גבי, ולמשל יש לי חבר שהוא מומחה לסמארטפונים, והוא הטביע על עצמו את הביטוי מיסטר סמארטפון. וכך בדיוק גם אתם יכולים לעשות, וזה המסר להיום, לעשות בדיוק כמו הכתבים שהיו בירושלים. להקליט את המסר, להקליט את הערך שלכם, ובאופן כזה לא רק שתעזרו, שתוכלו לעזור להרבה מאוד אנשים, אלא שברגע שתעשו שימוש במדיה מוקלטת, כמו בסרט ההקלטה הזה ששמענו עכשיו, אז אתם תוכלו גם לעזור להרבה מאוד אנשים, אתם גם תבנו לעצמכם מעמד של מומחה, מעמד של אוטוריטה, ואפילו הייתי אומר שתוכלו ליצור מורשת שאותה תוכלו להעביר לטובת הדורות הבאים. ובנימה, הייתי אומר, אפילו מרגשת זו, אנחנו מסיימים את תוכניתנו אישים בחגים על יום ירושלים. עם אלי כהן, מיסטר מדיה, ועם האורחים המוקלטים אשר כולם כבר אינם איתנו עוד, ראש הממשלה לוי אשכול, רב אלוף יצחק רבין, האלוף אריאל שרון והרב גורן. אך מורשתם תישאר לנצח בהקלטות ההיסטוריות ששמענו עכשיו. תודה שהייתם איתנו כאן גבי ינון, מיסטר וויס, העומד לשירותכם. אני מזמין אתכם להעביר את התוכנית הזו הלאה לחברים ולרגש גם אותם. אתם כמובן מוזמנים להירשם כאן, מתחת לוידאו הזה, וגם להגיב. כל מה שנשאר לנו לומר זה תודה שהייתם איתנו. ניפגש בתוכניות הבאות. להתראות. להתראות.